מיליון בכסף קל. מי מוכן פה לקפוץ לתוך בריכת אמבה, ליהנות מריח גוף משגע ולזכות ב-400 שקלים? 2, 1, 3. אתה יכול להתחרט מצידי. הוא לא מתחרט! גדול, פנימה, פנימה! אפשר לעשות הרבה דברים בשביל כסף, ואפשר פשוט לעזוב את הסוכן ולעבור לביטוח 9 מיליון. כך תוכלו לחסוך מאות שקלים ברכישת ביטוח מקיף לרכב, בלי לקפוץ לתוך בריכה של אמבה. הכי טוב, הכי פשוט.